אין ספק שהמדבקות של לייפווי נועדו להערכת תקופת החיוניות. לשפר את איכות החיים, לשפר את התפקוד הגופני ולשמר על הגוף. הדבר השני שצריך לדעת על המדבקות האלה, שזה לא מדבקות שמחדירות חומר לגוף. אז איך המדבקות האלה עובדות? וזה בכלל משהו שאני אני ממש מכה על חטא, איך הרפואה המודרנית לא לימדה את הדברים האלה, לא השכילה ללמד רופאים צעירים מתחילים את הנושא של תדרים, את הנושא של אנרגיות. אני באמת חושב שיש מספיק אינפורמציה בעולם היום כדי להפסיק להכחיש את העובדה שיש זרימה אנרגטית בגוף, שיש שדה אלקטרומגנטי, שהגוף שלנו הוא לא רק פעילות ביוכימית. מספיק. אפשר כבר לפתוח קצת את הראש. המדבקות מופעלות על ידי השדה האלקטרומגנטי של הגוף. במדבקות יש חומרים שהם בנויים בשיטה ננו-טכנולוגית בצורה כזאת, שברגע שהן מופעלות, הן רועדות ונותנות סיגנל בתדר מסוים. חלק מהידע בננו-טכנולוגיה התאפשר כי הצליחו לקרוא תדרים ברמה מולקולרית. אז אנחנו יודעים היום שיש פעולות בגוף שהן בתדרים מסוימים, ואפשר להשפיע על הפעילות המסוימת הזאת בגוף על ידי מתן תדר לגוף, אותו תדר ספציפי שעושה את הפעילות הזאת. אז אם יש תדר בגוף שנותן הוראה לגוף לייצר גלוטטיון, אז אנחנו יכולים לתת את הגוף, לגוף את התדר הזה בצורה של מדבקה שתשפיע על ייצור גלוטטיון. המדבקות האלה בשבילי אישית פתחו את העיניים לחלוטין. תבינו שיש לנו פה משהו אוצר בידיים שאנחנו רק צריכים לדעת לנצל אותו. זה לא משהו מקרי, זה לא משהו חולף, זה משהו שהוא התחלה לדעתי בכל אופן של הרבה מאוד שנראה בעתיד. רק צריכים להיות עם ראש פתוח.